תודה רבה. אני שמח מאוד שאני מרצה אחרי משה, כי חלק מאוד רלוונטי לפחות מהשקפים האחרונים שלו, נוגעים בדיוק בחברת עוליון ובפיתוח הזה של Real Time Wireless HD. אם יורשה לי, אני אתחיל באיזושהי הקדמה קצרה. אז אני מהנדס RF למעלה מ-20 שנה, מחברות מוטורולה, בריסקו, מלווריון, טקסס אינסטרומנט, ואז הגעתי לאמימון, ובאמימון ניהלתי את קבוצת ה-RF במשך 6-7 שנים, ופיתחנו טכנולוגיה מדהימה. פיתחנו טכנולוגיה עבור שוק הקונסיומר. בהתחלה זה היה בשביל להעביר ויירלס גיימינג, אבל משם זה הלך למקומות קצת אחרים. אבל פיתחנו טכנולוגיה מדהימה שבאיזשהו שלב החלטתי לעבור ממהנדס לתחום היזמות, והקמתי את חברת עוליון במטרה בעצם לקחת את הטכנולוגיה הזאת ולהמשיך לפתח אותה ולהביא אותה לאפליקציות צבאיות. אז שיתפנו פעולה עם אמימון וחברנו עם מפאת מימנו את הפעילות של חברת עוליון במשך השנה האחרונה, במטרה לקחת את הבסיס הזה של הטכנולוגיה, להמשיך לפתח אותו ולהביא את היכולת האדירה הזאת של העברת real time wireless video HD לאפליקציות צבאיות. האמת שעד לא מזמן סיימנו את הדמו של פרויקט מפאת. במשרדים שלנו בתל אביב ניתן לראות את המערכת הזאת מנגנת. המערכת הזאת מסוגלת להעביר באופן תיאורטי עד 1080 פי 60 הרץ בלייטנסי של 1 מילי שנייה. אין מערכת כזאת בעולם שמסוגלת להעביר יכולות כאלה. המערכת הנוכחית שפיתחנו, רק בשביל לסבר את האוזן, מעבירה בסדר גודל של 230 מגביט לשנייה על רוחב סרט של 5 מגה הרץ, עם לייטנסי של 1 מילי שנייה. האמת שהמערכת מנגנת פה, ואחד המבחנים שאנחנו עושים, מבחן נושא פרסים למי שמצליח לזהות, אנחנו שמים שני מסכים אחד ליד השני, אחד מחובר עם כבל, השני הוא ויירלס, ומי שמצליח לזהות איזה מסך הוא ויירלס, אז הוא זוכה באמת בפרס. האיכות שאנחנו מקבלים במערכת הזאת בעצם בלתי ניתן להבדיל אותה מהאיכות שמקבלים בלינק חוטי עם HDMI. אוקיי, אז זאת הפעילות שעשינו במשך השנה, ואז הגענו לשלב שאנחנו מחפשים איך אנחנו משתמשים במערכת הצבאית הזאת, ביכולת הטכנולוגית הזאת עבור אפליקציה צבאית. בתור חברה קטנה, בתור סטארט-אפ, התחלנו לגשש רגלינו ולחפש את האפליקציה הנכונה. כיום אנחנו מתפקסים יותר באפליקציה שנועדה לחילות היבשה, למרות שאפשר להגיד שוויירלס HD מתאים גם לפעילויות של מלאטים, לצילום של מלאטים, כאלה או אחרים, אבל אנחנו חושבים שאת היתרון, הוואליו העיקרי של הטכנולוגיה, ניתן בפירוש למצות בצורה טובה יותר דווקא בזרוע היבשה. בעצם משני סיבות עיקריות, זאת אומרת, יש לנו יכולת מדהימה להעביר HD באיכות טובה מצד אחד, מצד שני latency של 1 מילי שניות, זה מאפשר לנו בעצם לשני אפליקציות מרכזיות. אפליקציה מרכזית אחת היא בעצם שימוש בכלי ירי, אי אפשר להשתמש בכלי ירי על סמך תמונה, צילום וידאו, אם יש לנו latency גבוה. כאשר לוחצים על ההדק, אנחנו צריכים לוודא שבאמת נלחץ על ההדק ברגע הנכון, מצד אחד. מצד שני, אנחנו בעצם מעוניינים לפגוע בדמות שאנחנו בעצם רוצים לפגוע בה, ולכן נדרש איכות מאוד מאוד גבוהה של וידאו, כדי שנוכל לפגוע באמת במטרה האמיתית, אם זה בלבדוק לוחית זיהוי של כלי רכב, אם זה בלבדוק האם הדמות מולנו נושא נשק או לא. זאת אפליקציה אחת. אפליקציה השנייה היא בעצם בניהול קרב. זאת אומרת, מה שמפתיע אותי לשמוע היום כשאני מנהל שיחות עם אנשים בתעשייה הביטחונית, זה
זה הנושא שבעצם לוחמים ביחידה מובחרת שמגיעים לאזור בנוי, בשטח בנוי, ונאלצים לפני הכניסה לקרב לוודא מה קורה בתוך השטח, אז הם נעזרים במיקרו-מלט או במלטים כאלה, שמלטים מאחורי הגבעה לדוגמה, שבעצם מצלמים את הווידאו מהאזור המסוים, מעבירים את זה לאיזשהו יחידה של יחידה שיושבת בעורף, איזשהו חמל, ואז את כל האינפורמציה למה קורה מולם הם אמורים בעצם לקבל על ידי קשר. תפנו ימינה, תפנו שמאלה. אני חושב שאנחנו יכולים בזכות הטכנולוגיה הזאת לתת לחיילים בעצם תמונה אמיתית מהמלט שנמצא מעליהם, וברגע שזה בריל טיים ובאיכות טובה, אז הם יוכלו לנהל את המלחמה בצורה הטובה ביותר. אז כשאנחנו מסתכלים על ה-requirements של בעצם מה האפליקציות האלה דורשות, אז כמו שאמרתי, אחד הדברים הוא real time, ו-real time, כשאני מדבר על real time, אז אני מדבר בעצם על אחד מילי שנייה. real time יש לו מספר משמעויות בתעשייה, חלק סוגפים ל-real time של 40 מילי שניות או 50 מילי שניות כמושג של real time. המערכות היום בתעשייה מדברות על סדרי גודל יותר של 150-200 מילי שניות latency בעברת וידאו HD, וכשאנחנו מדברים על real time, אנחנו מדברים על 1 מילי שנייה, שזה באמת real time אמיתי. High resolution, אנחנו נדרשים לתת תמונה באיכות מאוד מאוד גבוהה. גם פה high resolution, יש לו מספר משמעויות. זאת אומרת, זה שמעבירים HD, זה לאו דווקא אומר שמקבלים את איכות התמונה הגבוהה ביותר. אנחנו יודעים להעביר היום איכות תמונה ב-PSNR של 40 dB, מה שאומר איכות תמונה מושלמת. די דומה למה שאתם מסתכלים כשאתם מסתכלים בבית כדורגל ב-HD, האיכויות האלה נשמרות גם עבור שדה הקרב. אחד הדברים החשובים ביותר זה בעצם הנושא של הרובסנס. לא יכול להיות מצב שברגע שרוצים ללחוץ על ההדק, אז התמונה נעלמת. המערכת שלנו עובדת בשיטה של מיימו, מספר אנטנות במשדר, מספר אנטנות במקלט, יש לה יכולת התמודדות טובה מאוד עם תופעות של מולטיפאף ועם ערוץ משתנה, עם תווך משתנה. בנוסף לזה יש פה יתרון גדול בנושא שתכף אני אדבר עליו, graceful degradation, המשמעות שלו זה ברגע שהלינק מתחיל להישבר, לוקח מספר דיבים רבים עד שהלינק הזה בעצם נחלש, ובזמן שהלינק נחלש עדיין מקבלים איכות תמונה יחסית טובה, אבל לפחות לא מקבלים תמונה שחורה. במערכות אחרות, ברגע שפתאום התמונה נעלמת, במערכות שמבוססות דחיסה, ותכף אני אסביר שהמערכת הזאת היא לא מבוססת דחיסה, אז במערכות שמבוססות דחיסה, אז בדרך כלל לוקח מספר פריימים עד שמקבלים שוב את הוידאו מחדש, ולכן לינק וידאו שהופך למסך שחור, הוא מתעורר מחדש אחרי מספר רב של מספר של שניות, לעומת מערכת כזאת שהיא בעצם מאוד רובסטת. אחד היתרונות הגדולים של המערכת שאנחנו מפתחים עבור היכולת הצבאית זה בעצם נושא של ברודקאסט. המערכת מסוגלת לשדר וידאו HD בזמן אמת למספר אינסופי של משתמשים. זאת אומרת, היא יכולה לשדר את אותה תמונה גם לחיילים שנמצאים בשטח, גם לחמל, גם למשתמשים אחרים, גם למפקדים, ולכן אפשר לראות את אותה תמונה על ידי מספר אנשים, מספר מפקדים גדול, ולקבל את ההכרעה האמיתית בשדה הקרב. היות ואנחנו יוצאים מטכנולוגיה שבעצם מבוססת ASIC, ואנחנו המשכנו לפתח את הטכנולוגיה הזאת בשביל לקבל את הפתרונות האלה, אז אנחנו מקבלים בעצם פתרון שהוא low power, וזה אחד הדברים החשובים ביותר עבור המערכת, במיוחד עם מערכת שניסית על ידי חייל. כיום אנחנו מדברים על משדר שמשדר בספק DC שאנחנו צריכים מהמשדר הזה בסביבות ה-1.5 וואט, בעוד שממערכות אחרות מדובר על וואטים רבים, במיוחד עבור דוחס, במיוחד אם מבוסס FPGA, ולכן יש יתרון גדול מאוד בטכנולוגיה הזאת מבחינת low power.
נצילות ספקטרלית מדהימה, וזה משהו שלא ניתן לראות בטכנולוגיות אחרות. כמו שאמרתי, אנחנו מעבירים היום 230 מגביט לשנייה על רוחב סרט של 5 מגה הרץ. יש אפשרות להעביר באופן עקרוני במקסימום פרפורמנס של המערכת 3 ג'יגביט בשנייה על רוחב סרט של 40 מגה הרץ. זה משהו שהוא לא נתפס, אבל אל דאגה, אין פה קסם. שנון לא מסתכל ואומר אולי טעיתי בפשוט מהלך הדרך. אני אסביר בדיוק איך אנחנו עושים את הדברים ולמה בעצם זה מאפשר לנו להגיע לפרפורמנס כאלה. בנוסף לזה, סקיורד לינק, כמובן שאנחנו דואגים לזה שהלינק יהיה סקיורד מבחינת הצפנה וגם מבחינת line of sight. זאת אומרת, הרבה מהמערכות האלה הן מערכות שפועלות ב-line of sight. המערכת שלנו, בגלל שיכולה לעבוד, עובדת במיימו, היא מנצלת את ה-non-line of sight ואת ההחזרות מקירות או מעצמים בדרך על מנת בעצם לקבל פרפורמנס מקסימלי. אז חלק מהאפליקציות בעצם שאנחנו רוצים להתחיל פעילות ממש עכשיו, אחד מהאפליקציה זה כוונת אלחוטית. בעצם אנחנו יכולים להביא לצלפים את היכולת של לראות את הוידאו שמגיע מהכוונת בריל טיים ובאיכות מאוד מאוד גבוהה, מה שאומר שחייל שנמצא פה מצד ימין יכול להיות מרוחק מהמטרה, לא לסכן את עצמו, ובצורה כזאת הוא יכול ללחוץ על ההדק כאשר המטרה מתקרבת. זאת אפליקציה אחת. אפליקציה שנייה היא בעצם למה חיילים מפקדים שמסתכלים דרך משקפת על הנעשה באזור שהם אמורים לתקוף או לפעול שם, בעצם רק הם נהנים מהווידאו שהם רואים או מהתמונה שהם מקבלים. אפשר בצורה יחסית בשימוש במערכת להעביר בדיוק את מה שרואה המפקד או החייל שמסתכל כרגע במשקפת לנקודת חמ"ל, ולכן כל המפקדים בעצם יכולים לראות בדיוק את אותה תמונה שרואה החייל שמסתכל כרגע במשקפת. אחד הדברים החשובים שאנחנו חושבים שאפליקציה שיש בה הרבה שימוש, זה נושא בעצם של שיתוף וידאו. זאת אומרת, אנחנו יכולים בעזרת הטכנולוגיה, ויש אפליקציות שמראות את הצורך הזה בשיתוף וידאו, ברמה שהחייל שנמצא בקרב, בין אם הוא מסתכל על התמונה ב על כף היד, או בין אם הוא מסתכל על התמונה באיזשהו מסך אלחוטי, יוכל לקבל ברגע אחד את צילומי הוידאו שמצלמים רכבים קרקעיים, סירות, מלטים, זאת אומרת, זה נראה כמו איזשהו מלחמה עתידית או משהו שיקח הרבה זמן לראות, אבל הטכנולוגיה פה בשביל לאפשר לזה לקרות, בעצם אפשר ליהנות מסוגים שונים של צילומי וידאו מכל מיני נקודות מבט על אזור מסוים, ובאופן כזה לקבל תמונה אמיתית בזמן אמת ולפעול ברגע האמת לפי אותם צילומים. אז בואו נדבר בעצם קצת כמה מילים על למה זה אפשרי ואיפה הקסם פה. ובעצם אין פה קסם, אבל יש פה מבט שונה על מה שאנחנו הולכים להעביר, ואנחנו מראש אומרים שאנחנו מעבירים וידאו. זאת אומרת, זה שאמרתי 230 מגביט לשנייה על רוחב סרט של 5 מגה, אני לא מתיימר להעביר דאטה של 230 מגביט על רוחב של 5 מגה, אבל אני כן יכול להעביר וידאו בקצב הזה על רוחב סרט כזה. ובעצם אם אני מסתכל על מערכת תקשורת סטנדרטית, אז היא מחולקת לאיזשהו וידאו סורס שמוציא פיקסלים. הפיקסלים האלה בדרך כלל עוברים לדוחס סטנדרטי H.264, JMPEG,
ואז נכנסים בצורה של ביטים למערכת תקשורת. המערכת תקשורת לא יודעת באופן עקרוני שהביטים האלה הגיעו מוידאו, היא יכולה לחשוב שהם הגיעו מהעברת פייל, או מהעברה של אודיו, או מהעברות אחרות, בעצם היא יודעת שהיא צריכה לקבל ביטים בכניסה ולהוציא ביטים ביציאה, ולכן היא יכולה להיות מבוססת WiMAX 802.11, כל מערכת אחרת שאנחנו מכירים. ואנחנו מאבדים פה משהו. בעצם מה אנחנו מאבדים? אנחנו מאבדים את זה שהמערכת תקשורת, היא לא יודעת שהיא צריכה להעביר וידאו. ולוידאו יש תכונות מאוד אופייניות שהן שונות מאודיו ושונות מאפליקציות אחרות, ולכן כשאנחנו רוצים להעביר וידאו, אז אנחנו יכולים לבנות מערכת תקשורת שהיא בנויה להעביר וידאו. והיום אם נסתכל על מערכות התקשורת שבשימוש מלאטים, אז בעצם מערכת תקשורת שבנויה להעביר דאטה, אבל 90% מהזמן הבנדוויט תפוס על ידי וידאו. ואם זה ככה, אז למה בעצם לא להעביר, לא לבנות מערכת שבנויה על העברת וידאו ולא על העברת דאטה? ולכן אנחנו, לכן המערכת הזאת בעצם בנויה על העברת וידאו, ומה שהיא עושה, היא לוקחת את הפיקסלים בכניסה ומחלקת אותם לבלוקים של 8x8 פיקסלים, ואז היא אומרת, הרי בפיקסלים האלה יש לי חלקים שהם פחות חשובים וחלקים שהם יותר חשובים מבחינת הוידאו. אם אני אקח את הפיקסלים האלה ואני אעביר אותם ל-Y Transform, אני אעביר אותם ל-YCRCB כדי לקבל את הלומינה, את הבהירות של התמונה ואת הצבע של התמונה, ואני אקח את זה ואני אעביר אותו ל-DCT ואני אקבל את התצוגה הספקטרלית של התמונה, אני יכול לקחת את החלקים החשובים ביותר בוידאו, שיש להם את האנרגיה הגבוהה ביותר, ולבנות מהם קונסטלציה נמוכה, נגיד QPSK. להעביר אותם דרך CRC, להעביר אותם דרך הגנה, כמו שאני מעביר מערכת תקשורת סטנדרטית. עכשיו אני אקח את החלקים הפחות חשובים של התמונה, החלקים שיש להם פחות אנרגיה, החלקים שהם לא מרוכזים סביב הלומינה, אולי הם מרוכזים סביב הצבעים, ואז אני, את החלקים האלה יאפנה נגיד בקונסטלציה של 16 קוואם. עכשיו אני אקח את החלקים העוד פחות חשובים, ואני אאפנה אותם בקונסטלציה של 64, 256, 1024. אני בונה קונסטלציות משתנות, לפי בעצם עד כמה חשובים החלקים של התמונה. ומה הרווחתי פה? הרווחתי פה בעצם שברגע שאני מעביר את כל מה שיצרתי פה לצד של המקלט, אז בעצם החלקים החשובים של התמונה, אם קרה משהו לערוץ, הם בעצם חלקים שיהיו פחות, ההסתברות שלהם לשגיאה תהיה יותר, פחות, יותר טובה, זאת אומרת, ואז אם יהיו שגיאות בערוץ, החלקים האלה לא ייפגעו. אבל הקונסטלציות היותר ויותר צפופות יתחילו להיפגע בגלל בעיות בערוץ. אבל מראש הגעתי למסקנה והחלטתי שאת החלקים הפחות פחות חשובים, אני מראש מקריב אותם עבור הלינק הזה. ובעצם מה שאני אקבל פה, אני אקבל פה איזושהי קונסטלציה מאוד מאוד מורכבת, שכל נקודה בקונסטלציה היא תלויה בווידאו עצמו. משהו שהוא שונה לגמרי ממה שיש היום בטכנולוגיות הרגילות. בעצם אני מקבל פה שאם בדאטה מודם לכל ביט יש את אותו לבל של פרוטקשן, במודם הזה יש ביטים שמגינים עליהם יותר ויש ביטים שמגינים עליהם פחות. וזה משהו חשוב לראות איך המערכת יכולה לעשות אדפטציה לערוץ. אנחנו רואים פה בעצם ערוץ מסוים, שהוא ערוץ ווירלס, שהוא מתנהג בצורה כזאת שלפעמים הוא עולה ולפעמים הוא יורד. מערכת תקשורת סטנדרטית צריכה לקחת בק-אוף מספיק גדול מהערוץ כדי לא ליפול בנוטש הזה. ומערכת שמממשים בה קודק מאוד חזק וקומפרשן מאוד חזק, אז היא יכולה להתקרב יותר, אבל המערכת הזאת היא בעצם הלייטנסי שלה הוא מאוד מאוד גדול. המערכת שלנו עוקבת אחרי הערוץ, כי ברגע שהערוץ טוב וההסתברות לשגיאה מאוד מאוד טובה, אז אני בעצם במקלט אני קולט את כל הסיגנל ששידרתי. אבל ברגע שהערוץ נחלש לרגע, או שהקפסיטי שלו יורד בנקודות של הנוטש, אז באותו רגע מסוים אנחנו נראה איזושהי דגרדציה בביצועים. אבל הרגע הזה יכול להיות כמה ננו שניות, ולכן אין טעם לקחת בק-אוף של כל כך הרבה דיבי בשביל אותו ננו שניות של שערוץ משתנה.
בעצם אנחנו יכולים להגיד שבמערכת רגילה יש לנו איזשהו סיגנל טו נויז מסוים עבור איכות וידאו מסוים, ויש ברך מאוד חזקה. ברגע שהסיגנל טו נויז שלי לא יהיה מספיק טוב, אני פשוט מפסיק לקלוט, כי התמונה הופכת להיות תמונה שחורה. במערכת תקשורת עם קומפרשן נמוך יותר, אני צריך סיגנל טו נויז יותר טוב בשביל לקבל בעצם את הביצועי וידאו שאני תכננתי עבורם. המערכת הזאת היא מערכת שמתנהגת כאילו ליניארית. זאת אומרת, אם הסיגנל טו נויז שלי הוא טוב, אז הביצועים יהיו מצוינים. אם הסיגנל טו נויז שלי הוא פחות טוב, הביצועים ירדו. לכן אני יכול לנצל את הגרייספול דגרדיישן הזה בביצועים, ולקבל בעצם שאני יכול לקבל עדיין תמונה באיכויות קצת פחות טובות, אבל עדיין לקבל תמונה. מה שאני מראה פה בשקף האחרון, אני כבר צריך להפסיק לסיים, אז מה שאני מראה בשקף האחרון זה שאני גם מעביר קונטרול צ'אנל, כמו שאתם רואים אותו למטה, והוא מוגן מאוד, זאת אומרת, לא יכול להיות שאני יפספס במסג'ינג או משהו יקרה למסג'ינג, אבל החלקים היותר מוגנים של התמונה, כשהערוץ דורך, לא מגיעים אליהם, לא נפגעים. מה שנפגע זה החלק העליון. והחלק העליון מראש אמרתי שלא כל כך חשוב. אף אחד מאיתנו לא יכול להבדיל בין מספר של צבע אדום 127 למספר של צבע אדום 128. ושם אנחנו ניפול במספר צבע אדום הזה, מה שהעין האנושית לא יכולה להבחין. מערכת תקשורת אחרת סטנדרטית פשוט תקבל ביט ארור רייט, פקט ארור רייט, ותתחיל לקרוס בגלל טעויות כאלה. במערכת תקשורת סטנדרטית הקריסה תהיה לכל האורך. זאת אומרת, המערכת פשוט תפסיק לעבוד. מה שאנחנו אומרים באופן עקרוני זה שברגע שמערכת תקשורת סטנדרטית משולה לאיזשהו עץ, שברגע זמן האמת יכול פתאום לקרוס, ואנחנו רק בעצם מתאימים את עצמנו לתווך, והדבר הכי חשוב מבחינתנו זה בעצם הרובסנס של הלינק, ולא לקבל אף פעם תמונה שחורה. תודה רבה.